מול אלוהי נשמת אל חנן בן ישועה. נעסוק קצת בעניין ברכת הגומל, ברכות ההודעה. אדם שנעשה לו נס שיוצא מגדר הטבע, יוצא ממנהג העולם. למשל, נפלה עליו תקרה או אבן גדולה. נפלה עליו תקרה לא עלינו ויצא משם חי. או מפולת של בניין רעידת אדמה ויצא מזה חי. זה דבר שהוא נס שיוצא ממנהג העולם. או שנפלה עליו אבן גדולה. זה דבר שעל פי רוב האדם לא שורד כזה דבר. תודה רבה. ובכל זאת הוא יצא מן הדבר הזה, על כזה נס שיוצא ממנהג העולם, יוצא מגדר הטבע, על זה מברכים ברכת הגומל. או למשל, לא עלינו אדם שנפל תחת גלגלי מכונית, הוא קרוב מאוד למיטה, ויצא מזה כשהוא חי, מברך הגומל. כן. עכשיו, חוץ מהברכה הזאת של הגמול, יש גם ברכת שעשה לי נס במקום הזה. גם ברכת שעשה לי נס במקום הזה, מברכים אותה רק על סגנון של מקרים כאלה. שהדבר קרוב מאוד למיטה, והוא יצא לחיים, אז זה מברך על זה שעשה לי נס במקום הזה. עכשיו, לא רק הוא מברך שעשה לי נס במקום הזה, גם כל יוצא חלציו, כשהם מגיעים למקום הזה, איפה שהיה אביהם, הסבא שלהם, מברכים שעשה לאבותינו נס במקום הזה. גם הם מברכים. עשה נס לאבינו במקום הזה. עכשיו, ממתי למתי, כל פרק של כמה זמן הוא יכול לברך, תוך פרק של כמה זמן הוא יכול לברך את הברכה הזאת, פעם ב-30 יום, חוץ מהיום שנעשה בו הנס בעצמו, וחוץ מהיום שהוא עומד בו, זאת אומרת שיהיה צריך 30 יום, חוץ מהיום שהנס אותו אני לא סופר ל-30, והיום שהוא נמצא בו כיום, גם אותו אני לא סופר ל-30, בין שתי הימים הללו צריך שיהיה 30 יום מלאים, ורק אז הוא יוכל לברך. שיעבור 30 יום חוץ מיום הנס, וחוץ מן היום שהוא עומד בו. תוך 30 יום לא מברכים. זה ברכה שמברכים אותה לפרקים. מה זה לפרקים? לפרקים זה פעם ב-30 יום. עכשיו כל זה מה שאמרנו זה על נס שהוא יוצא ממנהג העולם. מה ההגדרה של נס שיוצא ממנהג העולם? זאת אומרת שהוא היה קרוב למיטה ויצא לחיים. זה מברך שעשה לי נס, וכן יוצא חלציו שעשה נס להבין במקום הזה. אבל נס שהוא ממנהג העולם, זה דברים שקורים, דברים שכיחים. זה לא קרוב למיטה. למשל, באו לו גנבים בלילה, אדם שבא לגנוב ממון, הוא בהתחלה בעל דעת ממון, אבל הוא גם בעל דעת נפשות. למה? אם בעל הבית יקום עליו, הוא יתגונן. הוא בא גם כן על דעת להרוג. אז למרות שיש בזה סכניות, וזה לא קרוב למיטה. זה לא קרוב למיטה. סיטואציה כזאת של גניבה, זה לא קרוב למיטה. אי אפשר לדעת, אבל זה לא קרוב למיטה. זה לא כמו המקרים שאמרנו מקודם. מה? נכון, יכול לקרוא. האמת שיכול לקרוא. אבל זה לא קרוב למיטה. מבחינה, אתה רואה סטטיסטיקה, אתה רואה, זה לא רוב המקרים שוקרים כזה דבר. נכון, אמת, זה יכול לקרוא. שוב, אבל זה לא קרוב למיטה כל כך כמו המקרים הללו. נפלה עליו תקרה, זה ממש קרוב למיטה. נפלה עליו אבן גדולה, קרוב מאוד למיטה. כל המקרים, נפל תחת גלגלי מכונית, זה קרוב מאוד למיטה ויצא לחיים, זה הברכה של שעשה נינס במקום הזה. אבל מקרה של גנבים הוא לא כל כך קרוב למיטה. כמובן, אם שם מוכנות, כן. מה, גנבים? לא מבחים. לא מברך. על גנבים לא מברך. למרות שיש בזה חשש סכנה של מיטה, לא מברך על זה, כי הוא לא קרוב למיטה כמו המקרים הקודמים. אדם שמה עשה? עשה תאונה, כל האוטו שלו עלה. הוא יצא. אם סוג תאונה כזאת הוא קרוב למיטה, זה תאונה שכמעט אנשים כזה דבר לא יוצאים, רוב האנשים נגמר,
הוא יצא לחיים, מברך. כן, ההגדרה היא דבר שהוא יוצא ממנהג העולם. דבר נדיר, כאילו בכזו סיטואציה זה השם ישמור מוות. והוא יצא לחיים, על זה, מברך. אבל באו גנבים בלילה, אפילו שהוא בא לידי סכנה, ויצא מזה, הוא איים עליו ברצח, והוא יצא מזה, לא מברך. למה? כי על פי רוב, זה לא קרוב למיטה כזה דבר. או נגיד משל, אדם שנסע, או לא, עלה, ירו עליו יריות, ויצא מזה, לא פגעו בו, זה קורה הרבה שיורים ולא פוגעים. כן, זה קורה, לא מברך, שעשה לי נס, שעשה לי נס, רגע. עכשיו מדברים על שעשה לי נס. על כזה דבר לא מברכים שעשה לי נס במקום הזה. ירו ולא פגעו, זה קורה הרבה, שיורה ולא פוגע. כן, אפילו לא, אפילו כיוונו אליו, ולא פגעו, והוא יצא מזה, לא מברך שעשה לי נס. כן, כי זה לא דבר שהוא קרוב כל כך למיטה. אז לגבי הגומל עוד מעט נגיע לגומל. זה לגבי שעשה לי נס במקום הזה. פה הרב מביא הרבה בהערה, הרבה ראשונים שככה כתבו, שרק על נס כזה שהוא יוצא ממנהג העולם. עכשיו, לגבי ברכת הגומל, הגמרא בברכות מביאה ארבעה חייבים להודות. חולה שהתרפא ועמד מחוליו. יורדי הים באוניות כשעלו מן הים. הולכי מדברות כשהגיעו ליישוב. וכן מי שהיה חבוש בבית האסורים ויצא. ארבעה הללו חייבים להודות בברכת הגומל. חכמנו נתנו לזה סימן. וכל החיים ידעו חסלה, החיים ראשי תיבות, חבוש, זה חבוש בבית האסורים, ים, הולכי בימים בנערות, איסורים זה חולה שנתרפא ומדבר, וכל החיים ידעו חסלה. מה הגדרה של חולה? אז זהו, תכף נגיע לזה. זה באופן כללי, אלה ארבעה שחייבים להודות. נגיע לזה, רגע. עכשיו, צריך להודות הגומל בפני 10 אנשים, ושניים מתוכם, תלמידי חכמים, מאיפה למדו את זה? כתוב בפסוק, וירוממוהו בקהל עם. אין קהל פחות 10. ובמושב זקנים, זקנים זה חכמים, זה כאן החוכמה, יעללו, זקנים יעוט רבים 2. אתה רואה שצריך 10 קהל, ומתוכם, לא צריך 12, צריך 10, ומתוכם 2 תלמידי חכמים. איך מברך? אז רגע, זה לא לעיכובה, נכון. 10 זה לעיכובה, חכמים זה לא לעיכובה. תכף נגיע. זקנים הכוונה היא חכמים. לא, העניין הוא שיהיו חכמים. לכתחילה צריך שיהיו 2 חכמים בתוך 10. אם לא, זה לא לעיכוב, ועוד מעט תראה בהמשך ההלכה. איך מברך? הוא צריך לברך את זה בעמידה. ברכת הגומל, הוא צריך לברך אותה בעמידה. מה המקור לזה שברכת הגומל בעמידה? הרמב״ם. הרמב״ם אומר, כיצד מברך? עומד ביניהם ומברך. אומר הכסף משנה על הרמב״ם, מה המקור של הרמב״ם שברכת הגומל צריך להיות מעומד, בעמידה דווקא? אז הכסף משנה שואל על הרמב״ם, מאיפה לא הרמב״ם הדבר הזה? אומר הבך, אתה יודע מה המקור? הרמב״ם דקדק את לשון הפסוק, לשון הפסוק שמשם לומדים את החיוב של ברכת הגומל, וירוממו בקהל העם, ובמושב זקנים יעללו. כתוב מושב זקנים, משמע שהזקנים יושבים, אבל המברך עומד. מהדיוק הזה של הפסוק, מזה למד הרמב״ם, זה המקור של הרמב״ם, שהמהלל, זה שמברך, צריך שיברך בעמידה. יש מקור נוסף, שאליה רבה אומר, מקור נוסף שצריך ברכת הגומל בעמידה, כתוב שם, ובמושב זקנים יהללו. זאת אומרת שברכת הגומל, הפסוק קרא לה הלל, והלל אנחנו יודעים שהדין צריך לומר אותו מעמידה. אז גם ברכת הגומל שדינה כהלל, גם אותה צריך לומר בעמידה. אז זה המקור של הרמב״ם. עכשיו כל זה כמובן לעניין לכתחילה. אם עבר וברך ברכת הגומל בישיבה, יצא ידי חובה. יש שאלה ששואל החתם סופר, בשו"ת חתם סופר סימן נ"א, הוא שואל שאלה. למה ראינו פה את הטעם של הבך, למה צריך בעמידה, ובמושב זקנים, משמע שהזקנים יושבים והמהלל עומד. יש לנו את הפסוק, יעללו, שזה קרוי הלל והלל מעומד. למה הם מחפשים טעמים אחרים, האחרונים, למה ברכת הגומל צריכה להיות בעמידה? יש טעם פשוט. מה הטעם?
אנחנו יודעים, החזן צריך לעמוד. הקורא בתורה צריך לעמוד. למה? למה? היות והוא בציבור, משום כבוד הציבור, הוא צריך לעמוד. זה לא מכובד שהוא יושב כביכול נראה מזלזל בציבור. לא, הוא צריך לעמוד לכבוד הציבור, נכון? משום כבוד הציבור. אז אם כן גם ברכת הגומל שהיא צריכה לאמר בפני העשרה, יש ציבור לפניו. אז לכן צריך לעמוד. למה האחרונים הללו, הבח ואליה רבה, מחפשים טעמים אחרים לעמידה בברכת הגומל? שיש טעם פשוט, משום כבוד ציבור, כי צריכה לאמר בציבור. כך שואל החתם סופר. זו שאלה קשה לכאורה. אז התשובה לזה, האחרונים אומרים ככה. אומר, מתי אנחנו אומרים שבעשרה צריך לעמוד משום כבוד ציבור? זה דווקא אם הוא אומר דבר שהוא בא להוציא את הרבים ידי חובה. למשל, החזן בתפילת החזרה, הוא בא להוציא רבים ידי חובתם, את מי שלא יודע. בעל קורא שקורא בתורה, הוא בא להוציא את הרבים ידי חובתן. הרבים זקוקים לו. אז שם אנחנו אומרים, משום כבוד ציבור צריך לעמוד. אבל פה זה שמברך הגומל, הוא בא להוציא את הרבים ידי חובה. הוא מחויב בברכת הגומל, נעשה לו נס או משהו כזה, ארבעה חייבים להודות. אז הוא בא להוציא את עצמו ידי חובה, הוא לא בא להוציא את הציבור ידי חובה. במקרה כזה, אין את הדין הזה שצריך לעמוד משום כבוד ציבור. לכן פה לא שייך את הטעם הזה. לכן הבח אומר טעם אחר, ובמושב זקני משמע שהמעלל עומד. יעללו, זה קרוי הלל, הלל בעמידה, לכן הם חיפשו טעמים אחרים. עכשיו, כמו שאמרנו, אבל אמנם נכון לכתחיל לצאת... הבח אומר, היות... הבח שיעללו דווקא בגלל מושב זקנים, למה את הטעם הזה? לא, הוא מדקדק את הפסוק, כן. משום שיש פה שתי זקנים, משום שתי זקנים, המון. זהו, הבח לא אומר מצד כבוד הזקנים, הוא אומר, היות ולשון הפסוק הוא ובמושב זקנים, משמע שהזקנים יושבים, והמברך עומד. הוא לא לוחת לטעם הזה של כבוד הזקנים. כן. טוב. אתה מסביר את הטעם של הפסוק, אבל מה כתוב בפסוק? נלך יבש, פסוק יבש, ובמושב זקנים, מה משמע? הזקנים יושבים והוא עומד. משמע שהזקנים יושבים. אתה אומר את הטעם, למה דווקא הם? יכול להיות. אבל הבח אומר את הטעם, ולשון הפסוק, אם נצמד לשון הפסוק, משמע שהוא צריך לעמוד. מה הסיבה? זה עוד עניין. יכול להיות כמו שאתה אומר. יפה. טוב, לעניין ההלכה היא, העמידה בברכת הגומל, זה רק לכתחילה, זה לא לעיכוב ה... עכשיו הוא צריך לברך בכל רם, היות והיא צריכה לאמר בעשרה, אם הוא מברך בלחש, שלא שומעים אותו עשרה אנשים, זה לא שווה. צריך לברך בכל רם, מה הנוסח של הברכה? ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם, הגומל חייבים טובות שגמלני, כל... איך אתם אומרים? כל? כל טוב? שם טוב, שם טוב. או טוב. אז יש בזה נוסחאות. בהרבה סידורים כתוב שגמלני כל טוב. שגמלני כל טוב. אבל הרב מביא פה... כן, נכון. או אם נגיד משל, אשתו עומדת בעזרת נשים וגם היא צריכה לברך. שניהם נסו ביחד. אז אומר שלשון רבים, שגמלנו. מספיק להגיד את הנוסח והוא גם פותר אותה. גם יש בזה לכאורה בעיה של משנה ממטבע שתבוא חכמים בברכות. טוב, גם בהמשך הרב נדבר גם על זה, כן. אז זהו, אז יש סידורים שכתוב שם שגמלני כל טוב. אותה דבר זה גם כן ברכת, ברכה רביעית של ברכת מזון. איך שמה? הטוב והמטיב. גם כן שם אומר? איך אומרים? טוב או טוב? בסוף הטוב והמטיב לפני הרחמן, מסיים שם, וכל טוב. נכון? איך אומר, טוב או טוב, אותו נושא. אז יש בזה, יש סידורים שכתוב בהם טוב, טוב בשורוק. ויש סידורים שכתוב בהם טוב בחולם. הרב נתיבי העם כותב, וזה מה שהרב נותן כדבריו, שלהגיד טוב בשורוק, כל טוב. למה? יש פסוק בישעיה, ורב טוב לבית ישראל, לא ורב טוב, ורב טוב לבית ישראל,
אז לכן גם בזה אומרים כל טוב בשורוק ולא בכל ה... לא, זה משהו אחר. חז"ל תקנו את הברכות, היסודות של הברכות זה כלשון פסוקים. אז צריך להצמד לפסוקים, בפסוקים כתוב טוב. לכאורה אין הבדל במשמעות, נכון? נכון, כן? צריך לדייק בלשון, נכון? הלשון של הפסוק בישעיהו אומר טוב, אז לכן גם בברכה, כך אומר הנתיבים. יש סידורים שאומרים טוב, תראה, מי שאומר טוב לא מוכין בו, לא גרים בו. יש נוסחאות כאלה, אבל לכתחילה... כן, נכון, נכון, יש כאלה ככה ויש כאלה ככה. כן, דוד כמרביד, דוד כמרביד. לכתחילה להגיד בכל טוב בשורוק. טוב, עכשיו מה הציבור עונים אחריו? אחרי שהם ענו אמן כמובן, הוא אומר לך, אבידו, גם עלה אני כל טוב, עונים אמן, עונים, יש גם בזה שתי נוסחות. יש אומרים צור שגמלך טוב וגמלך כל טוב סלע, יש אומרים האל שגמלך כל טוב. צור, האל, יש בזה נוסחות. יש נוסח שאומרים צור. אז זהו, אז זה, בזה יש דעות, יש אומרים שאומרים שגמלן ויש אומרים לא, יישאר את הנוסח שגמלן יקול טוב וזה מספיק להם, שומע כעונה. נו? לא, שגמלך. שגמלך. כן. מה זה, רבים מברכים? רבים מברכים, רבים עומדים ומברכים ביחד? כן, יכול, פה אין בעיה של שינוי ממטבע. כן, אפשר לברך שומע כעונה בזה, נכון? אפשר להגיד שגמלכם, מה הבעיה? זה לא ברכה. זה לא ברכה שאת אומר לי משנה ממטבע. לגבי ברכת הגומל, אז בזה דנו הפוסקים. יגיד שגמלן או שגמלן, שלא ישנה ממטבע. אבל פה זה רק יחול, זה ברכה. זה לא ברכה שתקנו חכמים. בזה אין בעיה, אין בעיה שישנה, שיגיד שגמלכם. זה לא ברכה בשם ומלכות. אז זהו, נגיע לזה, כן. זה המנהג. המנהג שאומרים את זה אחרי ברכה האחרונה של ספר דברים, ואת נגיע לזה. על כל פנים, למה הציבור אומרים לו, האל שגמלך כל טוב, הרי מה פירוש הברכה? גומל לחייבים טובות. מה הפירוש הגומל לחייבים טובות? למרות שהוא אדם מחזיק את עצמו כחייב, כאילו הוא לא צדיק, בכל זאת הקדוש ברוך הוא גמל לי כל טוב. ועל זה באים ואומרים לו, האל שגמלך כל טוב, הוא יגמלך כל טוב סלע. מה הפירוש? מה הפירוש? אז המפרשים מסבירים, ההסבר הוא כזה, יש סידור של רבנו יהודה בר יקר, הוא מפרש את נוסח התפילות. הוא אומר הכוונה היא ככה, כמו שאמר יעקב אבינו, קטונתי מכל החסדים ומכל האמת שרצית את עבדיך, כי במקלי עברתי את הירדן הזה. מה אומר יעקב אבינו? אומר רש"י, אחרי כל הניסים שראיתי שעשית לי, אולי נתמעטו זכויותיי. כבר קיבלתי את השכר על הזכויות שעשיתי, נתמעטו זכויותיי. אז זה באים ואומרים לו, למרות שניצלת מנס, ושמע אתה חושש שמה נתמעטו הזכויות שלך? ואז הוא לא ראוי עוד שיעשו לו ניסים, אומרים לו, לא, האל שגמלך כתוב, גמלך כתוב סלע. ועד, שהזכויות שלך לא יתמעטו, גם בעתיד, כן. זה הפירוש של הברכה הזאת שעונים לו. עכשיו, מה הדין אם אין תלמידי חכמים שם? אמרנו, צריך 10 ושניים מתוכם תלמידי חכמים. אם אין שני תלמידי חכמים, יש 10, אבל... מעכב או לא מעכב? יברך או לא יברך? לא מעכב, זה לא לעיכובה, לכתחילה, אבל זה לא לעיכובה. מה הדין אם אין לו 10? יכול לברך או לא יכול לברך? 10 לעיכובה או לא? לעיכובה? איך? אז בזה גם כן הראשונים נחלקו בזה, יש אומרים שהעשרה זה רק לכתחילה, קהל העם, קהל זה 10, זה רק לכתחילה, לא לעיכובה, אבל ההלכה היא, שהעשרה היא לעיכובה, חכמים זה לא לעיכובה, העשרה זה כן לעיכובה. נכון, אבל המנהג הוא שם... זה אפשרי, נכון, העיקר שיש 10, אבל... המנהג הוא לברך את זה בזמן קריאת הספר תורה, אחרי ברכה האחרונה. זה המנהג שנהגו. הנה חינמי, זה אפשרות. אבל המנהג שנהגו...
כן, זה אפשרי, יש לו עשרה, כן, אפשרי. אבל למעשה המנהג שנהגו לברך את זה אחרי קריאת התורה. אחרי שהוא עלה, סיים את הברכה האחרונה ואז. בסדר, מה הבעיה? כל אחד יזכור לעצמו. לא, המנהג לכתחילה לעשות את זה בספר תורה, כן. טוב, עכשיו במקרה שאין לו עשרה, וגם לא יהיה לו עשרה בהמשך, יברך בלי שם ומלכות. למה? היות ויש ראשונים שסוברים שכן מברך גם בלי העשרה, ברכת הגומל. ברכת הגומל לא צריכה עשרה, אז במקרה כזה שאין לו עשרה, לא מתאפשר לו, אין לו, הוא גר ביישוב שאין שם מניין. אז במקרה כזה יוכל לברך בלי שם ומלכות, אה? נכון, אבל הבן ישראי אומר תמיד שבמקרה של ספק ברכות, איך אומר הבן ישראי? יברך בלי שם ומלכות ויהרר שם ומלכות בליבו. איך? כשהוא מערר את השם ומלכות, הרי יש אומרים שעירור כדיבור. אז לאותם שיטות פחות יחשב לו ברכה. ההלכה היא שעירור לא כדיבור, אבל יש שיטות שאומרות שעירור כדיבור. אז לפחות הוא ירוויח משהו, כן? ככה הבן ישראי תמיד אומר, במקרה של ספק ברכה, יברך בלי שם מלכות ויערער שם מלכות בליבו. גם פה, אם אין לו עשרה, אז לפחות יברך את זה בלי שם מלכות, כן. רגע, נגיע לזה. נהגו לברך ברכת הגומל, הנה זה מה שאמרנו, נהגו לברך ברכת הגומל אחרי שמברך ברכה האחרונה שאחר קריאה בספר התורה. סיים את הברכה האחרונה אחרי שקרא בתורה, ואז מברך את ברכת הגומל. מה זאת אומרת? אז זהו, יפה. אבל שהיה חולה ונתרפא, זה תשובה לשאלה שלך. אבל שהיה חולה ונתרפא, יכול לברך הגומל או לא יכול לברך הגומל? כן. אז זה השאלה. האם דווקא זה מלא עיכובה, דווקא כשהוא עולה לספר תורה יכול לברך, כיוון שהאבל לא יכול לעלות לספר תורה, אז לא יברך אולי. אז דנו בזה הפוסקים. אבל שהיה חולה ונתרפא, למרות שהוא לא קורא בתורה פיקודי אשר הם ישרים מסמכי לב, אבל אסור בדברי תורה, אסור לו לעלות לתורה. בכל זאת, בסיום קריאת התורה הוא יכול לעמוד שם ולברך ברכת הגומל, למרות שהוא לא עלה לתורה. אה? לא, אבל הברכה זה על הנס שקרה לו, הברכה זה על מה שהוא חייב לו, היה חולה ונתרפא. חושש שישכח או משהו כזה, יש לו חשש כזה, כן? אין מניעה לברך, הוא מברך על זה שהוא היה חולה ונתרפא. כן? אין בזה מניעה. רק מה שכן, יש שטענו, יש הרבה פוסקים שככה פסקו, אבל יש פוסקים שכתבו התבואות שמש של הרב משש, הוא אומר לו, יות ואבל אסור בדברי תורה, והוא לא עולה לתורה, אז גם הוא לא יכול לברך הגומל. אבל ההלכה היא לא ככה, כמו שכתבו הרבה אחרונים, כיוון שהוא כן שומע את קריאת התורה, הוא לא עולה, אבל הוא שומע, בסיום שעלו כל העולים, כל השלושה עולים, או בשבת השבעה עולים, הוא יכול לבוא, לעמוד ולברך ברכת הגומל. כן. אז מה יקרה טוב, שהוא יצא את החובה של מישהו שסיים את זה, או שהוא יברך? אין בעיה, אין בזה שום חשש שאבי לברך הגומל. שום חשש אין בזה, כן? לא צריך דווקא כשהוא עלה לתורה. זה התבואות שמש טוען. לא, כיוון שהוא לא יכול לעלות לתורה, רק אם עולה לתורה מברך. אומר רב, זה לא קשור. מברכים, המנהג ברך בזמן קריאת התורה, בין עלית, בין לא עלית. זה נהיה כמו איזה מקהילה, כל אחד מברך. ועוד איזה מתם עולים, עוד שאחד, ויוצא דין לברך. הנה חינמי, אבל יש אדם שאומר, לא, אני רוצה להודות בעצמי. וזה כל הכל. כן, הנה חינמי, מה הבעיה? איזה בעיה יש בזה? מה הבעיה בזה? אם זה ממש מעכב באופן משמעותי, כמה עולים לך? חמישה, שישה זה מלא. בקריאת תורה אחת, חמישה, שישה, הגומל זה מלא. בדרך כלל שתיים, שלוש. זה לא נורא, כמה זה? לא, אפשר לצאת ידי חובה, תכף נראה. אבל אדם מודה, הוא לא שולח שליחים להודות, הוא בעצמו מודה להשם. מה, אתה שולח שליח להודות זה פוגע, לא?
מה, בברכת הגומל? אחד הכנסה, אחד החולה, אחד המדבר. אפשר להוציא, אפשר להוציא, לא משנה, שניהם חייבים בהגומל, לא משנה הסיבה, הסיבה לא משנה, כולם חייבים בהגומל. תראה, יש הרבה שאומרים, אני עולה ומחווים להוציא מי שרוצה לצאת ידי חובה. אתה רואה, הבא בתור אחריו מברך הגומל. כן, יש כאלה אנשים שרוצים לברך בעצמם, כן? לא רוצה, בסדר, הוא מחווה, הוא מחווה לצאת ידי חובה. כן. כן. למה עדיף? ברוך אתה, אדוני, בכל אושה, הכל נהיה בדברו. שוב, כמה מברכים לך בקריאה בתורה? שתיים, שלוש אנשים, זה לא נורא. זה לא נורא, גאה. טוב, על כל פנים, עכשיו אמרנו, רגע, עכשיו, זה שעולה משלים, מתי מברך הגומל? המשלים, השביעי. מתי מברך הגומל? אחרי הקדיש, נכון. לא מברך אחרי ברכה האחרונה, כי את הקדיש צריך להסמיך ישר, סיום הקדיש, הוא מברך. המפטיר, זה שעולה מפטיר, מתי מברך? בסיום ברכת התורה האחרונה, לפני ההפטרה, או אחרי ההפטרה? מה זה, אחרי ההפטרה? איזה ברכות? של התורה או של ההפטרה? אז זהו, זה ההלכה. אבל יש דעות שאומרות, הרב חיים פלאג'י כותב, שהוא יברך הגומל אחרי הברכה האחרונה של קריאת התורה, קודם ההפטרה. אבל ההלכה היא לא ככה. ההלכה היא שבסיום ברכות ההפטרה, אחרי שסיים את ההפטרה, אז מברך ברכת הגומל. עכשיו, אמרנו שברכת הגומל צריך להיות בעשרה. מברך עצמו, הוא נחשב בתוך המניין של העשרה, הוא גם כן משלים לעשרה. עכשיו, זו שאלה שמאוד מצויה. נשים שהתחייבו בברכת הגומל. נשים שהתחייבו בברכת הגומל, הן מברכות, צריכות לברך בעשרה, או שהן לא. גם נשים חייבות בברכת הגומל, בדיוק כמו גברים. נשים חייבות, וגם הן צריכות לברך את הברכה הזאתי בעשרה. עכשיו, אז מה, אישה שנוסעת הרבה, אז כל שבת תברך ברכת הגומל? אז בעלה יכול להוציא אותה ידי חובה או לא יכול להוציא אותה ידי חובה? אז זה פשוט שאם הוא נסע איתה, הוא מברך למטה והיא יוצאת ידי חובה וזה הכי טוב. אבל במקרה שהוא לא חייב, רק היא חייבת, יתברך מעזרת נשים, והציבור יענו אמן. כן? לא, אם הוא לא מחויב, הוא לא יכול לפתור אותה. בעל לא יכול לפתור את האישה. כן, יולדת, שגם כן ילדה, היא גם כן צריכה לברך הגומל על הלידה הזאת. אז מה הדין? היא גם צריכה לברך בביתה בעשרה. עכשיו, יש מברכים את זה בברית יצחק, שזה בלילה. אבל לכתחילה כתבו הפוסקים שלא לברך ברכת הגומל בלילה. מה הסיבה? היות וברכת הגומל זה הודעה. וכביכול זה כמו קורבן תודה. וקורבנות קרבים רק ביום ולא בלילה. ולכן יש פוסקים שכתבו שלא לכתחילה לא לברך בלילה. אלא רק ביום. אבל למעשה מה שאנחנו רואים שנהגו, הרבה נשים מברכות ברכת הגומל בברית יצחק. באים המשפחה, העשרה, והיא מברכת הגומל. לכתחילה יותר טוב של מחורת בברית, גם יש עשרה, זה ביום, ואז היא תעשה לכתחילה לברך את ברכת הגומל ביום. יש ספר תורת חיים על מסכת סנהדרין, הוא זה שכותב חידוש. הוא אומר שהבעל, למרות שהוא לא מחויב, אישה שילדה, יולדת, הבעל יכול לברך ברכת הגומל למרות שהוא לא מחויב ולהוציא אותה ידי חובה. זה התורת חיים, ההלכה היא לא ככה. יש שטענו שיש בזה בעיה אחרת. אישה שמברכת הגומל, יש בזה בעיה משום צניעות. היא עומדת בעזרת נשים וכל הקהל למטה גברים, כולם שומעים קול של אישה, אז יש שטענו שיש בזה בעיה של צניעות.
אבל ההלכה היא לא ככה. אין בזה בעיה, היות וזה לזמן מועד, סך הכל נוסח הברכה, וזה במקום של בית כנסת, ואנחנו מצווים על מורה מקדש לירה ממי ששיכן שמו בבית הזה, אז במקרה כזה אין חשש, ולכן האישה כן תברך ברכת הגומל, ואין לחוש משום עירורי העבירה. כן. זה מצטרף, אדם בעזרת נשים מצטרף למניין. לא, זה מצטרף. בעזרת נשים זה נחשב תפילה בציבור. לא, אם יש לך נגיד 10 למטה... לא, לא, זה נכון. להשלים 10 זה בעיה. אבל אם יש 10 למטה ואתה למעלה רוצה להצטרף איתם, שיחשב תפילה במניין, זה נחשב תפילה במניין. מה זה ציבור? מה זה מניין? אם יש 10 למטה, אז זה שעומד למעלה בעזרת נשים, רואה אותם, זה נחשב לו תפילה במניין. להשלים 10 לא. להשלים 10 צריך שיהיו 10 במקום אחד. כן. אני לא יודע, אני זוכר, מה שאני זוכר מהלכות שם בתפילה בציבור בשולחן ערוך, סימן נוני, שכן מצטרפים לתפילה בציבור זה כן, אבל 10 לא. 10 צריך ש10 למטה, אבל שזה יחשב לו תפילה במניין, זה נחשב לו תפילה במניין. כן, הבנתי, זמן שהציבור מתפלל. טוב, הלאה. לכתחילה אין לברך ברכת הגומל רק ביום, אבל אם לא אפשרי לו ביום, אז אפשרי גם כן בלילה, זה לא לעיכובה. קטן שהגיע לחינוך, היה חולה ונתרפא. מברך ברכת הגומל או לא מברך ברכת הגומל? אז כמו כל המצוות שאנחנו מחנכים קטן שהגיע לחינוך, ככה גם לגבי ברכת הגומל, קטן שהגיע לחינוך מברך ברכת הגומל. כל שכן אם הוא בר מצווה, אז ודאי הוא מחויב בכל המצוות כולם, ודאי שהוא מברך ברכת הגומל. אבא, לברך ברכת הגומל על בנו שחלה ונתרפא, ודאי שלא יכול. היות ובנו הוא זה שהיה חולה ונתרפא, האבא לא יכול להוציא את בנו בברכה הזאת. עכשיו עוד הלכה מעניינת, מה הדין אדם שהראו לו כמה מקרים? היה גם בים, גם בבית האסורים, גם חולה ונתרפא, וגם, כן, גם הולכי מדברות. מה הדין? האם צריך ברכת הגומל על כל מקרה ומקרה, או שמברך ברכת הגומל אחת ופותר את כל המקרים שהראו לו? אז מספיק ברכת הגומל אחת, והוא פותר את כל הקורות אותו. רק מה, כשהוא מברך ברכת הגומל צריך לכוון שזה על כל המקרים שהראו לו. עכשיו שומע כעונה בברכת הגומל, מה הדין? אדם עומד ליד ספר תורה ואומר, אני פותר כל מי שרוצה לצאת ידי חובה. יש שומע כעונה בברכת הגומל או לא? אז ההלכה היא שכן, למרות שיש פוסקים שאמרו שלא, אבל ההלכה היא שכן. בפרט אדם שהוא מסופק, אם היה לו 72 דקות או לא היה לו 72 דקות, אז ודאי במקרים כאלה יסמוך על זה שפותר את האחרים ידי חובה, וככה יצא ידי ספק. מה שכן, יש זה עניין של רגישות יותר. מספרים שהרב יוסף שלום אלישיב, זכר צדיק וקדוש לברכה, בחולי שלו, שהוא היה חולה לפני אולי 20 שנה בערך זה היה, הוא היה חולה, ופה הרפואה בארץ לא הצליחו לטפל בבעיה. הוזקקו להביא רופא גדול מחוץ לארץ. וסחרו על זה מטוס שלם להביא את כל הציוד. הגיע לארץ, הרופא טיפל בערב. ברוך השם, הטיפול עבר בהצלחה, והוא ממש היה קרוב למיטה ויצא לחיים. אז הרב, הרופא לא הבין, הוא היה אמריקאי, הוא הבין רק אנגלית. הוא לא מבין שום מילה בעברית. הרב רצה להגיד לו תודה רבה על זה שהוא הציל אותו ממוות. הוא שאל את המקורבים שלו, איך אומרים תודה רבה באנגלית? אז אמרו לו, איך אומרים תודה רבה? והוא חזר על זה כמה פעמים, לא לשכוח. כשבא הרופא, הוא אמר לו באנגלית תודה רבה. שאלו אותו אחרי זה הקרובים, הרב, למה לא שלחת אותנו? אנחנו יודעים אנגלית. נגיד לו, אנחנו, בשמך.
אמר לו, תודה רבה, אני צריך להגיד בעצמי. לא לשלח שליחים להגיד תודה רבה. אדם שעשו לו טובה, לא ישלח שליחים, לך תגיד לו תודה. לא, אתה בעצמך תגיד לו תודה. והראיה לכך הוא הביא להם. אנחנו כל התפילה, כל התפילה של החזרה, הקהל שותק ומקשיב לחזן. דבר אחד, אנחנו לא שותקים, אנחנו אומרים איתו ביחד. מה? מודים. מודים דרבנן. כי הודעה צריך אתה בעצמך. אין חזן שליח שלי ואין שליחים. אתה בעצמך צריך להודות. אז נכון שמעיקר הדין ודאי שיש שומע כעונה בברכת הגומל, אבל עדיף שאדם יברך בעצמו. יודה לקדוש ברוך הוא על זה שהציל אותו, על זה שעבר הכל בשלום, כדאי שאדם יברך בעצמו. הנה חינמי, אדם שהוא צריך להיות חכם, אדם שהוא רואה שיש יותר מדי אנשים שמברכים ברכת הגומל, הוא רואה שזה גורם עיכוב לציבור, תורך ציבור, אנשים קצת... אז מקרה כזה, יכול לחכות למנחה, במנחה של שבת גם מוצאים ספר תורה, יברך אז, כן? במקרה שהוא לא יכביד על הזה, כן. בסדר, הוא לא התכוון לצאת. בשביל להת... הוא רוצה לברך בעצמו, הוא מרגיש צורך להודות בעצמו. בשביל לצאת ידי חובה, שומע כעונה צריך, שומע ומשמיע מכוונים. כן? אם הוא מרגיש צורך להודות לקדוש ברוך הוא, שיברך בעצמו. יכול להיות שכשהם מברכים ביחד, אז אולי יש בזה ברובם אולי יותר. כן, הבנתי. אז אני אומר, לא, אני לא רואה בזה, אז זה עדיפות. הפוך, כשאדם מברך בעצמו, זה מה שאמרתי, הסיפור עם הרב אלישיב. כשאדם מברך בעצמו, זה מרגיש שהוא מרגיש יותר צורך להודות. אומר, מה, אני אשלח שליחים? לא, אני מברך בעצמי, יודה לקדוש ברוך הוא בעצמי. טוב. מה זאת אומרת? כן, נכון, אבל איך אומרים, שורת הדרך ארץ אחרי שאדם קיבל טיפול, כמובן, אני יודע שהוא השליח והקדוש ברוך הוא רופא כל בשר, אבל אני צריך לדעת, הקדוש ברוך הוא השליח הטוב, הוא שלח את השליח הזה, הוא השליח הטוב, כמובן, אני צריך לדעת, הקדוש ברוך הוא זה ששלח אותו, אבל אני גם צריך להגיד תודה לרופא משורת דרך ארץ, כן? נכון, כמובן, נכון. אמת, נכון. הנה חינמי, כן. נראה עוד הלכה. אדם שהיה חייב, אדם שהיה חייב בברכת הגומל, הוא ברך ויצא ידי חובה. עכשיו יש עוד מישהו שצריך לצאת ידי חובת הגומל. זה שכבר ברך ויצא ידי חובה, יכול לברך שוב בשביל להוציא את החבר? או לא? אני ברכתי לעצמי, יצאתי ידי חובה. לא, זה ברכת ההודעה. יכול כזה דבר? מה עם דין ערבות? אז אנחנו יודעים בברכת המצוות, שיש שומע כעונה. אני עשיתי קידוש בבית. עשיתי קידוש, עכשיו השכנה, האלמנה, גר לבד, אומר, בוא תעשה לי קידוש. אני יכול לעשות לה קידוש? יכול. למה? אבל יצאתי ידי חובה. ערבות. מדין ערבות, אני יכול, אפילו שאני יצאתי. או למשל, עשיתי קידוש בבית הכנסת, היה שם בר מצווה, איזה שמחה, יצאתי, אכלתי קידוש במקום סעודה, אני בא הבית עכשיו. אני יכול לעשות קידוש לבני הבית שעדיין מחויבים בקידוש? ודאי. למה? אבל יצאתי ידי חובה. לא, מדין ערבות. כל ישראל ערבים זה לזה, אני יכול להוציא אותם ידי חובה למרות שכבר יצאתי. אבל בברכת הנהנין, שהכל נהיה בדברו, ברכתי שהכל נהיה בדברו. בא איזה אדם אחר שעכשיו רוצה לשתות, הוא לא יודע לברך. אומר לי, תוציא אותי ידי חובה. אני לא יכול להוציא אותי ידי חובה. אלא אם כן גם הוא שותה, אבל אני כבר ברכתי, יצאתי, אני לא יכול. ברכת הנהנין, אי אפשר.
זה כן, הנה חינמי. אבל אני להוציא אותו אי אפשר, אותו הדבר גם פה. גם ברכת ההודעה, אחרי שאני ברכתי ברכת הגומל ויצאתי ידי חובה, אני לא יכול לברך רק בשביל להוציא מישהו אחר ידי חובה. כי כל הדין הזה של אף על פי שיצא מוציא, זה נאמר בברכת המצוות, לא בברכות שבח והודעה או בברכות הנהנין. עוד הלכה, גיאזבן? טוב. מה ההגדרה של? לא, זה רק חולי כזה שהוא נפל משכב. לא, אז עדיין, שיצא מזה לגמרי. כשיצא מזה לגמרי. כן, כשיצא מזה לגמרי, חולי שנפל למשכב ויצא לגמרי, אז כן, מברך הגומל. ברוך ה' אלוהינו מאמין ואמן.